ברוכים הבאים למפגש של השני השנה, של הפולמוס, סדרת הרצאות על העולם העתיק והעולם המודרני והקשר ביניהם. ואני שמחה וגאה, יש לומר, להציג את האורחת שלנו היום, פרופסור חנה קוטלין. פרופסור חנה קוטלין מהאוניברסיטה, שהיא גם ידידה אישית הרבה שנים. פרופסור קוטלין היא לומר שהיא היסטוריונית רומית, אז לא לומר הרבה, היא היסטוריונית רומית, וגם אחת מהמומחיות הגדולות והחשובות בדור הזה בכתובות ארץ ישראליות, אם אפשר להגדיר את זה כך במובן הרחב של המילה, בכתובות היווניות והרומיות שהתגלו או מתגלים וממשיכות להתגלות בארץ ישראל במובן הרחב של המילה, באזור שלנו. היא פרסמה, הוציאה לאור כתובות יחד עם פרופסור גייגר, גם מהאוניברסיטה, את הכתובות של מצדה וכתובות של ניצנה, הארכיון המפורסם של ניצנה, ואם לא הזכרתי באלה כתובות מדובר, אז מדובר כבר בכתובות יווניות ורומיות, אבל בעיקר יווניות, כן? אז מהארכיון של ניצנה. היא חקרה ופרסמה רבות על כתובות, על הפפירוסים בעצם, ממדבר יהודה, ארכיון בבטה, ובשנים האחרונות היא אחד מהמשתתפים המובילים והפעילים ביותר במפעל הבינלאומי הגדול, ישראלי-גרמני, של ההוצאה לאור של כל הכתובות העתיקות ביוונית, לטינית, ארמית, מה עוד חנה? אני גאוסטי. כן, מהעולם העתיק שנתגלו אצלנו, זאת אומרת, בכל השנים של חפירות. אז חנה מוכרת היטב לא רק בארץ אלא גם בעולם. היא מחזיקה בדוקטורט כבוד באוניברסיטת ברן. והיא תספר לנו היום על אחד הגילויים המרגשים אולי יותר, וגם היותר חדשים, על כתובת הליודורוס, אבל גם על דברים אחרים. פרופסור קוטלין, בבקשה. אתם שומעים אותי או שאני צריכה מיקרופון? לא, לי לא שומעים. אוקיי, אז אני אדבר. חג חנוכה שמח לכולכם. ואתם רואים זאת הרצאה כפולה, אבל רק בכרטיס אחד, כן? עכשיו, אין היסטוריון מתחיל בלי טבלת תאריכים, וגם אני מתחילה כך, עם כיבושי אלכסנדר הגדול, כן, החצי השני של המאה הערבית לפני הספירה. ואחר כך הממלכה שלו היא לא בדיוק התחלקה, אלא תוך כדי מאבקים היא התחלקה בין יורשים שלא הומנה, ואחד מהם, אנטיוכוס השלישי, הנקרא הגדול, בזמנו חלק הארץ שאנחנו גרים בו, שנקרא אז כולה, סוריה ופויניקה, עבר לשלטון הסלאוקים, שהמרכז שלהם הוא איפה בסוריה, בסביבות אנטיוכיה, זה בירתם, בערך ב-200 לפני המניין הנהוג. אחר כך יש סלאוקוס הרביעי, שהוא כמעט גיבור הסיפור, ואחריו יבוא אנטיוכוס הרביעי, אפיפאנס המפואר, שהוא מוכר לכולנו והוא קשור ישירות לחנוכה, והוא, אתם יודעים, בזמנו קרא חילול והרס בית המקדש בשנת 167, ואילו המרד המכבים בתיאור חדש של המקדש וחג החנוכה, ב-164 לפני הספירה, ומאז אנחנו חוגגים את זה ועד היום הזה, וזה בעצם מה שרציתי לספר על חג החנוכה. אבל עוד לפני אנטיוכוס אפיפאנס כבר ניסו לשדוד את אוצרות המקדש, מה שיש לנו איפה פרלוד לפרשת
אנטיוכוס, אבל הוא מצוי אך ורק בספר מכבים ב', אחד מהספרים החיצוניים שנקראים ספרי מכבים. גם לפני אנטיוכוס אפיפנס מישהו אחר ניסה לשדוד את אוצרות המקדש. הסיפור הזה שנמצא בפרק ג' זכה להנצחה בפרסקו הנפלא של רפאל בסטנצה שבוותיקן שנקראת לה קצ'אטה די דולדורה דל טמפו, כלומר סילוק הילדורוס מהמקדש. ואני הבאתי לכם את הפרק השלישי בתרגומו של פרופסור דניאל שוורץ ובשיפוצי, כלומר אני פה ושם קיצרתי ושיניתי, אבל פחות או יותר זה התרגום. אם כן, להיות עיר הקודש מיושבת במלוא השלום והחוקים נשמרים על הצד הטוב ביותר בזכות יראת הקודש של חוני או כהן גדול ושנאתו את הרשע, קרה שגם המלכים עצמם נהגו לכבד את המקום ולפאר את המקדש על ידי משלוחי מתנות, וסלאוקוס, זה סלאוקוס הרביעי, כן? מלך אסיה, זה בעצם מלך סוריה ואסיה, נהג לספק מהכנסותיו שלו, אסיה זה אסיה הקטנה, כן? לא כל אסיה. את כל ההוצאות החלות לצורך עבודת הקורבנות. אבל מישהו בשם שמעון, שהיה ממונה על מנהל המקדש, והיה חלוק על הכהן הגדול, מכיוון שלא יכול היה לקבוע על חוניו, הלך אל אפולוניוס בן טרסיאס, שהיה המושל של כהל סוריה, וסיפר שהאוצר שבירושלים גדוש כספים שאי אפשר לתאר זאת, והם יכולים ליפול לרשות המלך. מה עשה המלך? הוא בחר בהליודורוס, לא פחות או יותר המשנה למלך, שאיתו הוא גדל אגב, ושלח אותו לתפוס את הכספים האמורים. כשהגיע הליודורוס לירושלים, הכהן הגדול קיבל אותו בנדיבות, והוא הציג בפניו את ההודעה שנמסרה, הוא הסביר את סיבת בואו. אבל למרות שהכהן הגדול הסביר שאין שם בכלל כסף, הוא אמר, אלא פקדונות של אלמנות ויתומים. ואי אפשר לעשות עוול לאלה שהאמינו בקדושת המקום ובחסינותו של המקדש המכובד בכל העולם כולו. אבל הליודורוס היה לו פקודות, והוא אמר שמכל מקום צריך להחרים את האוצרות לטובת המלך. כמובן שאתם יכולים לתאר לעצמכם שזה לא קטנה, הייתה מצוקה, וכולם קראו את בגדיהם, והכהלים הפילו את עצמם, ונשים חגורות שק, וכו' וכו'. ואילו הליודורוס התחיל לבצע את מה שהוחלט. ואז כשהוא ושומרי ראשו כבר היו ליד האוצר, עשה אלוהים התגלות, אפיפניה, וזה מה שראיתם כמובן בציור של רפאל. כך שכל אלה שהעזו פניהם ופעלו לנוכח כוח האלוהים, שכן נראה להם סוס, בעצם עכשיו אני צריכה לחזור, אני חושבת לרפאל, נראה להם סוס, ועליו רוכב מטיל אימה ומקושט, ובדהירתו הפראית הוא הסתער על הליודורוס בתלפיו הקדמיים. ונראה היה שלרוכב היה שריון עשוי זהב, ושני צעירים הופיעו בעקבותיו, מהודרים בלבושם, ואז כמובן הנפלו בו מכותיהם, והוא נפל ארצה והם נטלו והוציאו, והוא הכיר בכוחו של האל. ואז ביקשו מקורבי הליודורוס מחוניו שיקרא לאל עליון שישיב חיים לגוסס, והכהן הגדול חשב שמא המלך יחשוב שזה היהודים עשו את זה כמובן, ולכן הוא החליט להקריב קורבנות, ומיד הופיעו אותם צעירים, אמרו להליודורוס, אז הוא חייב להודות לכהן הגדול, וספר אתה שהוא הקטע משמיים, וספר לכל את גודל האל. והליודורוס הביא קורבנות ונדר נדרים, וחזר עם חייליו למלך ויעיד לכולם למעשה האלוהים הגדול. זהו, תם ונשלם. אז אני מקווה שתסכימו איתי שזה לא סתם פרלוד, אלא איזה פרלוד קומי, מעין פרסה הייתי אומרת. מריבות אחים בין הכהן הגדול הממונה על המקדש, על רקע של יחסי הרמוניה מפליאים בין המלך ליהודים, הרי אנחנו יודעים, סלאוקוס נתן מתנות, קורבנות, המלך תורם להחזקת המקדש, והנה לפי את הביתו, המלך הופך את אורו, מן הדבן הוא הופך לשודד, והוא שולח לא אחר מאשר את המשנה למלך, לא איזה חייל, מפקד, לא, את המשנה למלך הליודורוס, יד ימינו, חבר מאוהב, לשדוד את האוצר
וכל זה נגמר בכלל בפיאסקו, בהסתלקותו של אליודורוס, שהולך ועוזב את המקום. גם יכול להיות שקצת הגזמתי, אבל בכל זאת יש משהו בהשתלשלות העניינים שהוא כל כך משונה, כן? וככה זה על כל פעמים נראה לי, עד שהופיע פתאום התמונה הזאת על המחשב שלי. עכשיו אתם רואים שזה סטלה הלניסטית, אני מספר לכם שזה סטלה הלניסטית, על כל פעמים היא מאוד יפה. זה נשלח לי כתמונה למחשב, אני לא סתם אומרת, זה לא מטאפורה. ואתם רואים את הארון, את הרוזטה שבאמצע, שעדיין נשאר הצבע האדום, ואם תסתכלו טוב אז תראו שהכתובת הזאת מחולקת לשלושה חלקים. אחת, שתיים, שלוש, ויש רווח בין אחת, שתיים ושלוש. והכתובת לגמרי שבורה, כלומר חסר לה כל התחתית שלה, אבל כמובן שברגע שמופיע דבר כזה על המחשב שלך, אתה מנסה לקרוא אותו, וזה לקח לי קצת זמן, אבל לא כל כך הרבה זמן, מכיוון שעשיתי הרבה טעויות בקריאה הראשונה, אבל בסך הכל, האותיות ברורות, ואחרי שמסדרים כל מיני טריקים במחשב, אפשר גם לקרוא, וקראתי את זה, אני לא מצפה שתבינו לזה, אבל אני רק רוצה שתראו את המבנה של זה. יש כאן מכתב של המלך בסילאוס אליאוקוס ואליודורוס אחיו, אליודורוס כותב למישהו אחר, ועכשיו אתם פשוט תראו את התרגום העברי, אז עכשיו הכל נהור. המלך סילאוקוס ואליודורוס אחיו שלום, ואז הוא נותן לו הרצאה ארוכה שנקטעת באצבע, באמצע כאבן נשברה. הליודורוס כותב לדורימנס, אחים שלום, להלן העדי פקודת המלך שניתנה לנו בעניין לאולימפיודורוס, ותעשה טוב אם תקיים את הזה, וכמובן שהוא שולח לו עותק של מכתב המלך. ודורימנס שולח לדיופנס שלום, ואומר מצורף כך וכך. אז אתם רואים שזה המלך, זה פשוט התכתבות מלמה שהיא בעצם בסדר הפוך. וגם רואים שהתאריכים הם, אתם רואים שנת ש-22 זה בא אחרי 20, ובטח למלך היה שם תאריך למטה שהיה עוד לפני 20, אז זה כמובן צריך להזכיר לכם מיד את צורת ההתכתבות הרגילה ביותר בימינו, האימייל, ובאמת אני החלטתי לשלוח לעצמי אימייל עם הדבר הזה כדי באמת להדגים, הנה זה לאוקוס, ואחר כך אליודורוס ודורימנס ודורימנס, ואחר כך זה הגיע אליי, כפי שאתם רואים. על כל פנים, ברגע שלא היה לי כמובן מושג מאיפה הכתובת היא באה, היא באה פשוט משוק העתיקות, אבל היה לי ברור לגמרי שאת האוצר הזה צריך להשאיר בארץ. זה לא ייתכן שמישהו ימכור את הכתובת הזאת והיא תיעלם בכלל. וצריך לה... אבל כדי שלא להסתבך בגזל עתיקות, אז התניתי את הטיפול בכתובת במסירתה לרשות העתיקות על מנת לוודא שאין כאן גזל עתיקות. וכך גם היה. הסוחר מסר את הכתובת לרשות העתיקות שהיא קיבלה את הכתובת לידיה, ואני הייתי באה לבקר את הכתובת כדי לבדוק אם הקריאות שלי נכונות ולאמת את קריאת האותיות היווניות, וזה היה במוזיאון רוקפלר. כאמור, אנחנו לא ידענו מאיפה באה הכתובת. אבל זה היה לגמרי ברור בעצם שהכתובת, וזה גם נעזרנו בפרופסור יובל גורן, שקודם כל היה ברור שזה לא זיוף. אבל כל אחד יודע שזה לא זיוף, אפילו לא צריך להיות פליאוגרף גדול כדי לדעת שזה לא זיוף. חוץ מזה, זיוף בדרך כלל הוא מושלם יותר. ברור היה לנו שזה, לא לי, אבל ליובל גורן היה ברור לפי האדמה והבוץ והסלע שזה משפלת יהודה, ותוכנה שתכף נעבור עליו, היה ברור שזה הוצב באיזשהו מקדש וזה צריך להיות באיזושהי פוליס, ויובל גורן גם טען שהייתה במערה, והוא שיער כמונו שהמוצאה היה ממרשה מבית גוברים מאלאותרופוליס. כל אני נתת לכם את כל השמות של המקום הזה, והאמת היא שזה מה שחשבנו, ואתם רואים איפה נמצאת מרשה בתוך המשבצת הירוקה הזאת, וזה היה עיגוני, מכיוון שזאת העיר שבעצם היא עיר עם תרבות יוונית בתקופה הזאת, הסתכלו על מערת קבר בבית גובל. הכתובות הן ביוונית, המוטיבים הם יוונים, לא חשוב שאז יש כאן סינקרטיזם מוקלט, אבל זה עדיין יווני. זה made sense שזה באמת בא משם.
ואחר כך הפילנטרופ האמריקאי היהודי, מייקל שטיינהארט, רכש את הכתובת, ואני צריכה לתת לו את מלוא הקרדיט לזה, שכשהסברתי לו מה הוא רכש, הוא אמר לי, זה אימייל, זה הוא בעצם, אבי הרעיון. כשהסברתי לו, אתה קדית הכתובת שיקח אותך. על כל פנים הוא נתן אותה בהשאלה מתמדת למוזיאון ישראל, שהציג אותה בתערוכה מיוחדת, ובאמת עשו תערוכה לכבוד הכתובת, וכפי שאתם רואים, נמצא שם גם כן הסטנציה של רפאל. ואני לא מספרת לכם עדיין על תוכן הכתובת, אבל כעבור שנתיים שלוש, בעיתון הארץ, ואני צריכה להודות שאני גם הופתעתי, בערך נודע לי על זה יומיים שלושה מראש. אתם רואים שלושה ספרים של כתובת יוונית שנראים שייכים לכתובת הלודורוס, התגלו לאחרונה בחפירות רשות העתיקות בתל מרשה שבגן הלאומי בבית גובוי. ניתן שעוד עתיקות. כתובת הלודורוס 178 לפני הספירה שפורסמה בשנת 2007, הוצגה במוזיאון ישראל הראשונה לפני שנתיים בהשאלה ארוכת טווח. ידי מייקל וג'ודי שטיינה, יושבת לאחת הכתובות העתיקות החשובות, אני שכתבתי קצת את עיתון הארץ, כי הם עשו כמה שגיאות, אבל אין דבר. שהתגלו בארץ, ארץ ישראל, למרות שלוח האבל והכתובת כולם לא היו שלמים עד לגילוי השברים האחרונים. היא עדיין לא שלמה, למרות השברים האחרונים. השברים החדשים נתגלו במבנה תת-קרקעי, על ידי המשתתפים בסמינר הארכיאולוגי הידוע בשם Dig for a Day. וזה באמת... בכל דיג פור א דיי הם גילו כנראה כתובת אחרת, חתיכה אחרת, שמנוהל על ידי דוקטור איאן שטרן, מנהל החפירות מטעם רשות העתיקות, ודוקטור דוב גירה, שמלמד באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, חקר את השברים, קבע כי גם החלק התחתון של כתובת הלודורוס, והגילוי אישש את ההשערה שמוצאה של הכתובת בעיר העתיקה מרשה, שנמצאת היום בתחומי הגן הלאומי, בית גוברין, נפלא. אז כמובן שמה שעכשיו היה צריך לעשות זה לשדך את ה... להפגיש את השברים. להפגיש את השברים זה להשיג את הסכמת רשות העתיקות לשדך את שברים שהתגלו בחפירות ואמיתיות של רשות העתיקות, לשדך אותם עם כתובת גנובה. זה בכל זאת מצריך שכנוע, כי בזה אנחנו בעצם עוזרים לשוק העתיקות. אז היה שם בעיה, אבל אנחנו פתרנו אותה והם הסכימו. והנה שלושת השברים, אחת, שתיים, שלוש, ודוב גירה כמובן עבד עם צילומים, אבל אנחנו רצינו לראות בעיניים שלנו איך הכתובת הזאת נפגשת. אז הלכנו למוזיאון ורשות העתיקות התרצתה ונתנה לנו לקחת את האמנים, ואתם רואים שידחנו אותם אחד לשני, וזה לא יאומן, אותיות ממש, המילה נקדעה באמצע. זה ברור לגמרי שאת הכתובת הזאת שברו. כאשר היהודים כבשו, החשמונאים כבשו את מרשה, הם הרסו מקדשים, הם גם את הכתובת הזאת ניצו וזרקו אותה למערה שבה היא התגלתה קודם על ידי שודדי, חלק ממנה על ידי שודדי עתיקות, ואחר כך זה, וחוץ מזה, כמובן שיתר החתיכות גם נמצאות שם, ואני לא מזמן נתתי הרצאה בהדסה, ואמרתי שאחרי הרצאה אני אעבור עם כובע כדי לאסוף כסף שיעשו דיג פור א דיי ולמצוא את יתר החתיכות. ועל כל פנים, הנה אנחנו פה נמצאים עם דודי מבורך, שהוא האוצר של מוזיאון ישראל, והנה דוב גירה, ואנחנו מסתכלים ממש, בפעם הראשונה אנחנו מחברים את החתיכות האלה זו לזו, וכולנו פליאה והתפעלות, כמה שהן מתאימות זו לזו, ואחר כך, כן, כולנו איזה איין הארכיאולוג עצמו, באמת זה נפלא, לראות שכתובת מתאחדת, אחרי כל כך הרבה שנים, אלפיים שנה, והנה היא. אז אתם רואים קודם כל, עכשיו אנחנו באמת יודעים, חסר לנו עוד הרבה שם באמצע, אין כל ספק, חסר לנו המון. אבל יש לנו הסוף, מצד ימין זה כבר הסוף, זה החלק האחרון. כלומר, אנחנו יודעים מה בדיוק היה צריך לעשות עם הכתובת הזאת. אתם לכם תכף תשמעו, והמכתב של המלך יש בו עכשיו הרבה יותר טקסט. זה נמצא פה בעצם הצלם שצילם אותי ואת המורה של כולנו ליוונית, רעננה מרידור. כשבתערוכה שעשו עכשיו, בתערוכה המחודשת של המוזיאון, אני מספרת לה את סיפור ההרפתקאות של הכתובת הזאת, ואתם רואים כמה יוונית נוספה לנו, כמה טקסט נוסף לנו,
והנה עכשיו הטקסט המושלם, ועכשיו אולי כדאי לקרוא אותו, את כולו, וזה באמת טקסט נפלא. כל המכתבים שלמעלה זה קאברינג לטרס, כן? תמסור לזה, תמסור לזה, שכולם יעשו את זה. אבל הטקסט של המלך, אפילו שהוא לא מושלם, זה טקסט נפלא. אני מצטערת שזה, המלך כתב בשורות שאנחנו קראנו עדיין לא היה הפועל. הפועל הופיעו רק בשברים החדשים, רק להגיד לכם, זה עוד יותר גרוע מפריוד הלטינית, השפה המסובכת של המלך. וסימנו את ביטחון נתיננו בראש דאגותינו. כשאנו סבורים שהגדולה בברכות לענייננו, שהיושבים בממלכה ינהלו את חייהם ללא פחד. ובהבינינו עם זאת שבלא חסד האלים, שום דבר אינו יכול ליהנות מן הברכה יענו. מי לכתחילה, אקסרחס, קיבלנו על עצמנו מחד ויזה, שהמקדשים שנוסדו בשאר הסטרפיות, זאת אומרת בשאר הפרובינקיות, בשאר המחוזות, יקבלו את הכיבודים שהם נחלתם מימי אבותינו עם הפולחן הטוען. מעידת ויזה, מעידך גיסא, כיוון שלעניינים בכל לסוריה ופויניקיה חסר איש המופקד על הדאגה להם, הבנו כי אולימפיודורוס יפקח בתבונה על התנהלותם הטובה, שכן הוא הוכיח שצדקנו באמון שרכשנו לו מימים ימימה. סוף סוף אנחנו יודעים על מה הוא מדבר. מה הוא אומר, אני הגעתי למסקנה שצריך לעשות סדר גם בפרובינקיה הזאת. וזאת על מנת שנקבל את ברכת האלים שמתרצים לנו אם אנחנו נוהגים לפי כל הכללים. ואז הוא מספר למה הוא בוחר באיש הזה. הוא גדל יחד עמנו. הוא סיגל לעצמו את המזג הטוב ביותר מכל, כיאה לערכו. הוא מונה לאחראי על חדר המשכב. הוא לא סידר לו את המיטה, זאת הייתה משרה. כן, תפיתו קיתונו, זה לא בדיוק מי שמסדר לו את המיטה בבוקר. שהרי הוכיח שהוא ראוי למידת אמון כזו. ובצדק הוא צורף אל חוג הרעים מהדרגה הראשונה מאחר שהפגין את אהבתו העמוקה כלפינו. ובהיותו בדרגה זו, ובשימו הליבו, כמה נוטים אנו להרבות את כיבודי האלים. בשל זאת משוכנעים, והיתר כבר מתחיל להיות שבוע. זאת אומרת, המלך בחר אדם שבניגוד למה שאנחנו, אני מתכוונת המוציאים של הכתובת השבורה, מייקל וורגלה ואני, שהוצאנו את זה ב-2007, לא היה לנו החלק הזה, אנחנו חשבנו שזה סתם מישהו שמונה, זה פקיד שמונה להיות בראש המקדשים. היום זה לגמרי ברור שהאיש שמונה הוא איש מאוד חשוב, הרבה יותר חשוב, אנחנו לא ידענו. את כל הסיפור הזה אנחנו רק גילינו שעכשיו הוא קיבל את ה-CV שלו. מסתבר שהוא היה ממונה על חדר המשטף של המלך, הוא היה בין החברים הראשונים, אבל לא ידענו את זה. אבל כנראה צודק דוב גירה שהאיש הזה מונה לכהן עליון הממונה על כל המקדשים בסטרפיה הזאת. ועל כל פנים, המכתב הזה מסתיים ואומר, טוב תעשה אם תשגיח שהוא אולימפיודורוס יירשם בחוזים, לא חשוב, והעתק של המכתב יחקק על סטלות, זהו, זה בדיוק מה שקרה למכתב הזה, הוא נחקק על סטלה, ויוצב בבולטים שבין המקדשים אשר במחוזות. זהו. זאת אומרת שבעצם, וכאן הסיום, תדעו לכם שבאמצע חסר המון. עכשיו אני מתארת לעצמי שבעצם המלך, בעצם היה עוד הרבה, איך אומרים, אתם מבינים, כי הרי המלך בעצמו, הרי זה ברור לגמרי שמה שהוא מספר לאליודורוס, אליודורוס יודע טוב מאוד, מה הוא צריך לספר לאליודורוס, איך באמת הוא, מה הוא, זה כמובן תעמולה פוליטית, שהוא מספר לאליודורוס כדי שאליודורוס ישים את זה במקדשים. זה ברור ומובן מאליו שהתעמולה הזאת של המלוכה היא תעמולה שנועדה לאלה שיקראו את הכתובת הזאת על הסטלות. זה לא צריך לספר פה לאיזה. ומה שכתוב פה זה שהוא מתכוון לעשות סידור אדמיניסטרטיבי שנוגע לכל המקדשים בסטרפיה הזאת שתיישר קו
עם כל הסטאפיות האחרות. אחידות בירוקרטית, ובמילים אחרות, כסף. זה דבר שתמיד חסר למלאכים, גם לאחרים. וגם היה חסר לסלאוקוס הרביעי. ואנחנו פשוט מאחורי כל המליצות האלה, והדרך הנכונה להתנהל כדי וכולו וכולו, מאחורי זה כמובן מסתתרת גביית מיסים יעילה יותר, ופשוט נטילת כספים בצורה מסודרת כמובן מהמקדשים. ולכן צריך לשלוח כמובן ממנה כהן גדול, והרפורמה הזאת אגב, וזה הכי חשוב, תחול על כל המקדשים. פגנים והמקדש היהודי בירושלים כאחת. זאת אומרת, זה לא, אין פה גזרות על מקדש בירושלים. יש פה בהחלט אקט אדמיניסטרטיבי שנוגע לכל המקדשים. כן? למשל בבית גוברין, במרשם, שם היו מקדשים, גם זה חל עליהם. כלומר, השוד היה צריך להיות, או השוד, סליחה, הסידור החדש וההוגן והנפלא של איך לעשות שהאלים יקבלו את הכל, הכל, זה צריך להיות בכל המקדשים. עכשיו אולי אפשר להבין את הסיפור המשונה במכבים ב' פרק ג'. איך הפך פתאום המלך מפילנטרופ לגנב? ולמה הייתה התנגדות חזקה כל כך להופעתו של אליודורוס, שאגב, לדעת ג'ון מאה, החוקר מאוקספורד שהגיע לארץ ועוסק בזה, וגם לדעת דוב גירה, כתוב אומנם במכבים בית אליודורוס, אבל בעצם מי שהיה שם זה בטח היה אולימפיודורוס, מכיוון שאליודורוס היה משנה למלך, אולימפיודורוס היה זה שהתערב בענייני המקדשים פה. אבל מי מכיר את אולימפיודורוס? אבל אליודורוס זה דמות מאוד ידועה, אז כדאי להכניס אותה לסיפור. אין לי מושג מה התרחש באמת במקדש, אם הייתה שם מפניה או לא, אבל ברור שהייתה התנגדות. אבל ספק רב אם המלך קיבל עליו תדים. בהמשך מסופר לנו שהכהן הגדול נקרא לבוא לאנטיוכיה לתת דין וחשבון. יותר מזה לא נדע. אפילו אני חושבת כשנמצא את כל יתר החתיכות, אני מקווה שנמצא אותם, לא נדע יותר מזה. אבל ללא כל ספק, בחוגים יהודים רבים התפרש מינוי כהן גדול לכל המקדשים כהתערבות גסה באוטונומיה הדתית של העם היהודי, שבה הכיר אנטיוכוס השלישי כבר, כפי שמסובר לנו יוספוס. ובאמת 10 שנים מאוחר יותר, לאחר הסטלה שלנו, נכנס מלך סלאוקי לירושלים, ערך טבח בתושבים, נכנס לקודש הקודשים וגנב את אוצרות המקדש. ספר מכבים ב' כמובן נכתב מאוחר יותר, אחרי שגם אנטיוכוס אפיפנס נכנס למקדש, והסופר של ספר מכבים ב', אני לא יודעת מה הוא ידע בדיוק על אליודורוס ומה קרה שם, אבל הוא כבר חי תחת הרושם של מה שקרה מאוחר יותר, וכשהוא כותב את הסיפור, הפרילוד, אז כמובן שהוא כבר חי בית, כבר מחזק את כל המוטיבים האלה. אבל אני רוצה לספר לכם שכתובת כמעט זהה לזאת ממש, רק הנפשות הפועלות שונות לחלוטין, נמצאה באסיה הקטנה, ובה, אני מסתעת, יש לי צילום מאוד גרוע שלה. זו כתובת שכבר התגלתה לפני די הרבה שנים, ועכשיו התגלה עוד עותק שלה, והיא בדיוק כמו שלנו, רק האנשים הם אחרים, והמילים הם די דומות, אבל אני במילה לא מתכוונת לספר לכם. אבל פה אנטיוכוס השלישי, ממנה כהן גדול, הוא כותב גם, באותו מין גם הוא כותב למשנה למלך, שלא נקרא אוליודורוס, אלא נקרא זאוקסיס. והוא ממנה את ניקנור לכהן גדול לכל המקדשים באסיה הקטנה, בכל הסטרפיות של אסיה הקטנה. אז מסתבר שגם שם קרה בדיוק מה שקרה פה בסוריה, אצלנו.
גם שם יש יישום של פעולות בירוקרטיות בסטרפיות שונות והשגת אחידות. בכל המקומות האחרים יש סדר, ולכן גם בו צריך להיות סדר. מי חשב שבעת אני ככה חשבו שבכל מקום צריך להיות אותו סדר? אנחנו כך חושבים, אבל מי ידע כך? וחוץ מזה, גם לא מדובר בכלל באסיה קטנה על יהודים בכלל. אין להם אפילו מקדש. זאת אומרת, אין שום התנכלות לעם היהודי ולמקדשו. אנחנו כמובן, כיהודים טובים, חושבים שבכל דור הדור קמים עלינו להשמידנו, אבל אין זה נכון שאנו היחידים להם מתנכלים. בוודאי באסיה התנכלו לכל המקדשים כדי למלא את האוצרות של הדיוקוס השלישי. אבל מה שכן נכון להגיד, ואל נקל ראש בכך, שהיהודים השאירו לנו את הגרסה שלהם. עמים מעטים ביותר השאירו את תעודותיהם לדורות הבאים, ואין צורך להתבייש בזה שאנחנו נמנים עליהם. אבל כמובן שההרצאה שלי לא באה על מנת ליצור עימות בין עדויות ספרותיות מגמתיות, כמו ספר מכבים, לבין העדות הכביכול אובייקטיבית, היא בכלל לא אובייקטיבית, הרי מכתבו של סלאוקוס מלא וגדוש בתעמולה ומכסה על הכוונה האמיתית. ובכל זאת, כביכול האובייקטיביות של הכתובות. כן? בכל זאת, יש בה אובייקטיביות שאין בסיפור הספרותי במכבים. ותראו כמה נזכרים יצאנו. הצלחנו ליצור קשר היסטורי והסבר לוגי פחות או יותר לסיפור הפנטסטי שבמכבים ב'. ותוך כדי כך הרחבנו את היריעה ויצאנו לעולם הגדול, לאימפריה כולה, בה נעשות פעולות בירוקרטיות, שגרתיות, אוניברסליות, שרק בדרך אגב נוגעות להיסטוריה שלנו ולעם ישראל. כמדומני שאין צורך להכביר דברים על הצורך של ההיסטוריון, בין ההיסטוריון שלו, בין לאומה זו או לאומה אחרת, לראות את המרחב ההיסטורי. ומשל כך ההיסטוריון חייב לחפש את כל העדויות שבשטח, ספרותיות ודוקומנטריות כאחת. וכשאני מדברת על עדויות דוקומנטריות, אני מתכוונת כמובן לכתובות האלו שעליהן דיברנו, אבל אני גם מתכוונת לכתובות שאני עסקתי בהן, והן לא כתובות, קוראים להן פפירוסים בעצם, והפפירוסים הן כתובות כמובן מסוג לגמרי אחר, ששומרת את העדות המיידית, היומיומית, ולא את ההנצחה שהיא דווקא אופיינית לכתובות האלה. אני עבדתי על דברים קיקיוניים, על ארכיבים משפטיים שזורקים אותם לזבל, במקרה נשמעו במערת העיקרות. אבל, לא במקרה הגיעה הכתובת של אליודורוס למחשב שלי, כי הגיעה אליי משום שסוחר העתיקות שמע משום מה על אוסף הכתובות, על מפעל איסוף הכתובות שאני שותפה לו, ואני קיבלתי רשות מיושבת הראש לספר לכם קצת על מפעל הכתובות שנותן באמת קונטקסט טוב לתגלית הנפלאה הזאת של אליודורוס. אם כן, כאמור, זהו מפעל של אוסף הכתובות, אנחנו קוראים לזה מיהודה פלסטינה. אני לא יכולה לחשוב על שם אחר, מכיוון שזה לא הכתובות מארץ ישראל, זה לא הכתובות מישראל, אז עדיף כבר להגיד מין דבר כזה. וכפי שאתם רואים, יצאו כבר שלושה כרכים, שני כרכים של ירושלים, כי יש כל כך הרבה מירושלים, וכרך אחד מקיסריה. והמפעל הזה הוא מפעל בינלאומי, ואני תכף אתן את כל האידיאולוגיה שלו. יש לו אידיאולוגיה. האידיאולוגיה שלו היא שמופיעות כאן כל השפות. ותדעו לכם שזה בעצם דבר מאוד נדיר, כי בדרך כלל כתובות יוצאות לפי שפות, כלומר אוספים נחלקים לפי שפות. אבל אנחנו אומנם חוקרים קלאסיים, אלה שכאן הקימו את המפעל הזה חוקרים קלאסיים. אז אנחנו צמצמנו את התקופה מאלכסנדר ועד מוחמד, כי זאת התקופה שבה השפות האימפריאליות זה יוונית ולטינית ואנחנו מדברים אותן. לא מדברים, אבל אנחנו קוראים אותן.
אבל אנחנו כללנו את כל השפות שנמצאות באזור. לטינית ויוונית ועברית ופניקית וכל הניבים של הארמית ושומרונית ונבטית וסורית צפונית ודרומית ה-CPA ופרסית יכונה ותמודית וספאידית אלה כתובות שמופיעות על הסלעים שבנגב וארמנית וגיאורגית והמפעל הזה הוא נתמך על ידי ה-DFG, ה-Deutsche Forschung Gemeinschaft, מעין האקדמיה הגרמנית, זה אחד מהמפעלים הארוכים ביותר שהיא תומכת בנו ל-12 שנים, Langfristig Projekt, ועל ידי קרן של נשיא האוניברסיטה העברית. ומאחורי זה ממש מסתתרת האידיאולוגיה של כל השפות באותו ספר או באותו מקום. כי אתם יודעים שבעבר זה היה כך שאני בעצמי, כשעבדתי על כתובות ממצדה, אז כשהיה על קד אחד כתובת שהייתה דו-לשונית, אז בקרח שלי הופיעה את כתובת שהייתה ביוונית, ובקרח אחר לגמרי הופיע השם של אותו אדם, מכיוון שזה שמי. או תחשבו על הכתובות מבית שערים, קרח של כתובות, או מאותו מקום, מאותו קומפלקס, מאותה מערה. בקרח אחד מופיעות כתובות יווניות, בקרח אחר כאילו אנחנו לא חיים בתוך עולם אחד. זה דבר שאנחנו יצאנו נגדו. ואני רוצה להגיד שאנחנו יצאנו נגדו כקלסיקאים, מכיוון שאצלנו החלוקה הייתה עוד יותר אכזרית. היא הייתה בין גזע עליון לגזע תחתון. גזע עליון זה הקלסיקאים, אז השפות הן כמובן יוונית ולטינית. והגזע התחתון זה כל האוטוכטונים, הנייטיב האלה. אתם יודעים, כשמדברים ערבית ושומרונית וכל מיני שפות בלתי מובנות מימין לשמאל. או אפילו לא מימין לשמאל. זה באמת, זה לא מגיעים. אתם תפתחו למשל קרח של האנסקריפסיון גרקה לטן דל הסירי, את כל האינצוי הכתובות מסוריה. אתם תמצאו למשל, שזה גם כולל את ירדן, ותגידו, הכתובות בפתא נותנים שתי כתובות יווניות, והן אומרות, ופה גם הייתה כתובת נבטית, אבל צריך להסתכל עליה באוסף הכתובות השמיות. ממש באותו מקום, ליד כתובות ביוונית, נמצאת כתובת בנבטי, קומפלקס אחד, מה פתאום, למה היא צריכה ללכת ולחפש פתאום את הקורפוס אינסקריפציונים סמטיקרו? זה מה שאנחנו החלטנו לא יהיה, וזה בעצם הרעיון החדש שלנו. ומה שהקולאז' הזה עושה, זה בעצם אומר את אותו דבר. אתם רואים, יש לי פה כתב עברית אדום, ויש לי פה יוונית, ויש לי פה עברית, ויש לי פה ארמית, ויש לי פה לטינית. יש לנו אבל כאמור גם. אנחנו היינו מאוד אמביציוזים בהתחלה. אחר כך אנחנו ויתרנו על הרבה דברים. קודם כל, מפני שמי שעכשיו מנהל את הקורפוס, אנחנו כולנו בדרך לפנסיה, ועוד לא הקמנו דור צעיר ונלהב, אז אנחנו חשבנו שב-12 שנה אנחנו לא נספיק להוציא יותר מאשר 9 כרכים, ובעצם הוצאנו רק 2, כי ירושלים זה 2 כרכים. אנחנו כמעט סיימנו עכשיו את החוף הדרומי מתל אביב עד רפיח, אנחנו גם עובדים על כל יהודה ויבוניה חוץ מירושלים, אחר כך הנגב והגליל, בשמחה רבה הוצאנו את השומרון ואת הגליל ואת הגולן שאחרים נחמו עליהם, אנחנו ויתרנו עליהם, וגם חוץ מזה, בעצם מה זה? הכתובות מישראל, או של עם ישראל, או מארץ ישראל. זה נורא קשה. הדקאפוליס, שאתם רואים כולו בעבר הירדן, היה תמיד חלק בעצם מיהודה. אבל אנחנו לא הולכים עכשיו לפלוש לירדן ולהוציא את כל הכתובות, במיוחד שהצרפתים כבר עובדים על זה הרבה שנים. והגולן, כן, נכון, הוא גם היה שייך, אבל אנחנו לא נעשה גם את החורן, ואת כל הקיצור אנחנו החלטנו שבמילא אין שום מפה שתספק את הכל, והכי טוב שניקח את המקומות שאליהם אנחנו יכולים להגיע. כי ההבדל בין אוסף הכתובות הזה לכל אוסף כתובות אחר, שאנחנו רואים בעיניים את כל הכתובות שכבר התפרסמו מאז תחילת, הייתי אומרת, המאה ה-19, כשהתחיל לעמוד פה לבוא ולחפש כתובות. זאת אומרת, אנחנו מוציאים מחדש, קוראים מחדש את הכל. לא תמיד אנחנו מתקנים, אבל אנחנו מנסים להגיע לכל חוץ מדברים שלמשל עברו לארצות אחרות, אבל אפילו לזה אנחנו הגענו למשל, ג'ונתן פרייס ואני נסענו לאוסלו כדי לראות את הכתובות
נקרופוליס ביפו, כי הם איכשהו הגיעו דרך הבאון אוסטילו, הם הגיעו לנורווגיה. או אנחנו הולכים ללובר או למוזיאון הבריטי כדי למצוא את אותן כתובות שנמצאים שם. אבל בעצם כל מה שאנחנו יכולים לראות, אנחנו רואים בעיניים שלנו ועושים מה שנקרא אוטופסיה. אז יש לנו אם כן בסיס נתונים שמכיל את כל הכתובות, ויש לנו ביבלוגרפיה שהולכת ישר מן המאה ה-19 ועד ימינו, ואין כתב עת או ספר או מונוגרף שלא עברנו אליו מאז 1998 כשהתחלנו, ואנחנו עושים מזה צטלים, כי אנחנו עובדים מהגרמנים, מומזל קבע את המילה צטל, בכל כתובת יש צטל, הגרמנים לא יודעים, אנחנו כבר מזמן עושים את זה באופן אלקטרוני, אבל להם עדיין יש להם המדורות שלהם צטלים. יש לנו דאטאבייס כמובן של המהדורה המודפסת, ויש לנו כל הדאטאבייס הזה שהוא פייל מייקר, הוא לגמרי אלקטרוני, והכל כתוב ב-XML, וברגע שדגרויטר שמוציא את כל הפרחים האלה וצריך כמובן גם להרוויח כסף, ירשו לנו, אנחנו בצורה אלקטרונית כזאת, שברגע שירשו לנו, אנחנו לא עולים על האתר כ-PDF, אנחנו עולים כמאגר נתונים אלקטרוני לחלוטין. כשכל התמונות, ובאו באלפי תמונות, שבעצם רשות העתיקות שאימצה אותנו, אין מושג כמה שאנחנו חייבים לה, רשות העתיקות סיפקה לנו את הכל, אנחנו קיבלנו את כל התמונות ואפשר להגיע לכל הכתובות, וזה רק עניין של שנים ספורות, ואפשר יהיה להגיע אליהם. אז אוטופסיה, אני פשוט רציתי להראות לכם מה אנחנו עושים. אנחנו פשוט הולכים לכל המקומות האלה. אנחנו נמצאים במוזיאון הפטריארכיה היוונית, אנחנו קיבלנו אודיאנס אפילו שהיה פטריארך, הוא בירך אותנו על המפעל החשוב. אנחנו נמצאים פה בקרב יאסר, כשדוקטור עדה ירדני הידועה פשוט שמה נייר שקוף ומעתיקה את הכתובת, ואחר כך משחזרת ותקרא אותו בקברי הנביאים. ופה אתם מכירים, זה נמצא בכנסיית הקבר למטה. צריך להביא לכאן נזיר עם המפתח מהכנסייה הארמנית, וזה הדומיני איבימוס, אתה יודע, האונייה שבה כתוב אדון הגענו, בגלל הספינה הזאת. אז זה האופוקסיה, אז רק כדי לתת לכם מושג. והנה כמה מהדברים הנחמדים שיש לנו, למשל עצמותיו של ניקנור אלכסנדרוני שעשה את השערים. יש לי סנטימנט מיוחד לזה, כי היו צריכים להביא לי את זה במוזיאון הבריטי, כי אני הייתי צריכה לעשות אוטופסיה, אבל זה לא נמצא אצלנו. אז אוטופסיה זה אומר, אתם מבינים, למדוד את החפץ, אחר כך למדוד את הכתובת, את השטח של... ואחר כך למדוד כל אות, וזה נקרא אוטופסיה, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, כדי לבדוק כמובן לפעמים קריאות. וזו כתובת נורא מפורסמת. היא לא נמצאת אצלנו בשלמותה, מה שיש לנו זה זה. זה נמצא באיסטנבול. וזאת הכתובת המפורסמת שגם נמצאת כתעודה ספרותית, היא נמצאת אצל יוסף בן מתתיהו. זאת הכתובת שאומרת שנוכרי היה להיכנס פנימה מן המחיצה המקיפה את התחום המקודש, ומי שיתפס יתחייב בנפשו ודינו מוות. ויוסף בן מתתיהו מספר לנו, ובאמת אחרי שהוצאנו את הקרח על ירושלים, מישהו אמר לנו, למה אתם לא מביאים בעצם כתובות שהשתמרו כאלה? רק אנחנו הבאנו את הכתובת הזאת כי השתמרה על אבן, אבל למה לא להביא בעצם כתובת שלא השתמרה, אבל אנחנו יודעים שהיא הייתה, למשל הכתובת על הצלב. יסו נזריוס, מלך היהודים, כן? רקס ידיום, כן, אז היה כתוב ביוונית ובלטינית, ביוונית וב... אנחנו לא יודעים ארמית או דיבר. הבראסטי יכול להיות גם ארמית. וזה שוק, הגעתי קצת לשוק העתיקות. צריך לעשות קצת פיקנטי לקראת הסוף. אתם יודעים על שוק העתיקות ועל הזיופים, כן? אנחנו חיים את זה מיום ליום. זה כמובן היה בבית סוג יהודית שבערך, אני יודעת, 4-5 שנים, התפרסמו נדמה לי 800 עמודים של פסק דין. כל הארכיאולוגים והיונו אוהבים לזה. וזה הכתובה של יעקב בר יוסף, אחיו יהושע, האם באמת זה יעקב, אחיו של ישו הנוצרי, ומי שרוצה שילך בעצם, כלומר, הדבר הזה, אני בטוחה שהכתובת הזאת היא לא זיוף, אבל אם זה אחיו של ישו, זאת שאלה. כי אתם יודעים, אם היה שם אחד שאני יכולה להעיד שהוא היה הכי פופולרי בתקופה הזאת, זה של ישו.
אני חושבת שאין תעודה שאני קראתי ממדבר יהודה שלא היה איזשהו יהושע, בן יהושע, אחי יהושע, בן דוד של יהושע, כל בן אם זה היה, אנחנו יודעים. הנה למשל, בחצר של הגינה שלי, אבל אני הצהרתי על זה לרשות העתיקות, יש לי מכסה של סרקופגוס, שאני ציצאתי לרשות העתיקות כשהיה כתוב בעיתון של הציר על כל דבר, זה סוחר עתיקות שלא היה לו מקום, ובאמת היה חבל שהכתובת הזו פשוט תיעלם. אתם רואים, אפילו ככה, אני צריכה לשים עליה קטל כיום כדי לראות מה שכתוב שם. אבל הנה הכתובת למטה. אז הכתובת הזו זה מכסה של סרקופגוס ששוקל טון. באמת. הם הביאו אותם אותו במסעית עם הנופים ושמו אותו על הגדר בבית שלי, אבל הארון קבורה עצמו לא נמצא כמובן. אני לא יודעת איפה. ואנחנו יודעים שזה נגנב כנראה באיזשהו מקום, אני לא רוצה אפילו לדעת. ושם כתוב, ישו, יסו, ענניו, בן של ענניה, קאי גינה אותו, לא? יחד עם אשתו. אז אתם רואים מה זה, וזה מאוד אותנטי, אבל זה כאן משוק העתיקות. אבל זה שפורסם על ידי אפיגרפית ידועה, זה זיוף. איך אתם יודעים? יש פה כתובת שאומרת לאלים האולימפיים, תאוז אולימפיוס להיפסוטריה, לשם ההצלה של הקיסר, אדריאנוס וכו' וכו', לא חשוב, זה כתובת הקדשה לקיסר, פונים לאלים. איך אתם יודעים שזה מזויף? לא, אתם כן יודעים. שימו לב לאבן ושימו לב לכתובת. איך יודעים שזה מזויף? האבן שמורה מכל צד והכתובת שלמה. איך זה יכול להיות דבר כזה? זה פשוט לא קוראים דברים כאלה. אם הכתובת שמורה, בדרך כלל, אם האבן שמורה, גם הכתובת קצת שמורה. אבל אם עוד היה לנו ספק בזה, כעבור שנים מספר, הגיע לידינו, אנחנו מדי פעם מקבלים, בונים אלינו סוחרי עתיקות, הם הביאו לנו הפעם לוח ברונזה כזה, וכשהתחלנו לקרוא, הסתבר שזה אותה כתובת. אגדי דיח, תאוס אולימפיוס, מסתבר שהמזייף חשב או שנמכור את זה באבן, או שנמכור את זה ב... אבל נסיים קצת בקרח הזה של קיסריה, הסלדים של נמל הורדוס בקיסריה. אני רוצה שתשימו לב, אתם רואים את הכניסה לנמל? בכניסה לנמל הזה עמדה הכתובת הזו שאתם מכירים אותה. היא נמצאת במוזיאון ישראל ויש המון המון העתקים שלה. זו כתובת שקרא אותה גזע אולפלדי בפעם הראשונה נכון. זה לפני כמה שנים. וזו כתובת שאתם רואים, לא רואים את הכתוב טיבריהו, ותמיד חשבו שזה מקדש. אבל גזע אולפלדי באמת עלה על דבר נפלא. הוא אמר שהיה צריך להשלים שם נאוטיס. למען יורד הים טיבריהו, ושזה מגדלו. ועם יוסף בן מתתיהו אנחנו יודעים שהיה מגדלו שקראו לו דרוזאום. אבל ראיתם את קיסריה, אתם יודעים. אי אפשר לבנות מגדלו אחד כי האונייה תתקל בצד השני. חייבים להיות שניים. אחרת לא יהיה. ברור שהיה שם גם דרוזאום וגם טיבריהו. והנה הטיבריהו, מכן, הפעם הראשונה לאחר כל כך הרבה שנים שחזרו והוציאו את הכתובת הזאת, יש לנו הפירוש הנכון שלה. את הכתובת הזאת, קלו קריה, אתם מכירים, נכון? מאיפה? משדה התעופה. מה זאת אומרת? אני בעצמי שלחתי להם את הטקסט. לא, הכתובת הזאת זה מוזאיקה מקיסריה, נמצאת בשדה התעופה מצד שמאל. קלו קריה. והם לקחו את המוזאיקה והביאו אותה, וכשחוזרים ארצה, רוצים להרגיש שחזרנו ארצה, אז מוצאים את הכתובת הזאת. אתם תראו את הבמה הבאה, את החלק הזה שיורדים למטה. וכאן יש לנו כללה. אתם רואים איך נראית כללה? כללה זה עד היום אנשים עדיין עושים את זה. לוקחים, איך קוראים לזה? לד. עופרת, ומגלגלים אותו אחרי שכותבים בו כללה, ואחרי שמגלגלים אותו שמים איזה משהו, אם אתם רוצים לקלל מישהו, אתם רצוי שיהיה לכם שערה שלו, זה משהו כזה, ואתם שמים את זה במים, ואז אתם מבינים, זה מגיע לאלים והם יודעים את זה והם מעבירים את הכללה. אנחנו קוראים לזה בלטינית דפיקציונס. יש לנו כללות בליסור, למשל בתוך באר, בקיסריה, ליד ארמונה, ליד הארמון היה לנו בבאר שהתגלו איזה 20-30 קללות, וזה נורא קשה לפתוח אותם, ואנחנו שולחים את זה לגרמניה למישהו שמתמחה בקללות,
ואני, אבל אנחנו לא יכולים לשלוח את זה, אלא אני בעצם כל פעם שאני נוסע, אני צריכה לנסוע במיוחד לגמניה, מהרשות העתיקות לא נותנת לי לנסוע עם גרלות, כי זה מסוכן. כן, זה בדיוק, אני לא זוכר שהתנתן בניין העירייה בכלל, זה אני הבאתי להם משהו כזה. על כל פעמים, הכללה הזאת, כשהיא נפתחה, תראו מה שכתוב. אני מזמן אתכם שדים איומים, ואז אני כתבתי אברה כדאברה, כזה ארבע שורות של שמות של כל מיני שדים, שילחו עיוורון על עיניהם של הרוכבים המתחרים, כך שלא יראו את דומינינוס הרכה ואת הסוסים היריבים. קישרו ועיגרו והשפילו אותם, ואל תאפשרו להם לרוץ, והלוואי שלא יצליחו, יצלחו את העיכול ולא ינצחו במסלול המרוצים של קיסריה. ממש, תו אפיקו, אתם רואים? קיסריאס. וזה התגלה באצטדיון שאת, לא ההיפודרום המערבי שנמצא ליד, אלא המרוחק בתוך מטע הבננות שם. זה שיש בו... אובליסק. אובליסק ממש, כן, באמצע. אז שם זה בעצם היה, אתם יודעים, בתוך ההיפודרום הם שמים אובליסק באמצע, ובתוך המרוץ הזה החביאו כללה, כדי שהסוס יבוא, ואז הוא יעבור על פני הכללה, וכמובן שאז הכללה תצא לבוא ולא יעבור את הניקול. ואני לא יכולתי לגמור מבלי לתת את המתנה שהבטחתי לך. כמובן לחוקרת האומרת המעוללת, פרופסור מרגלית פינקלברג, אני חשבתי בלי להביא למתנה אי אפשר, וזה במיוחד זה שימח אותי, כי את זה גילה תלמיד שלי שכותב אצלי דוקטורט, אבנר עגר, שעבר על מין גרפיטו שרוט ונוראי שכזה, שנמצא מעבר בעל ההרודיון. יש, אתם יודעים שאת כל התיאטרון בהרודיון שגילו ושאהוד נצר שחפר אותו גם נפל, ו... הייתה כתבה בטלוויזיה, לא נספר. כן, אז על כל פנים, על כל פנים, מאחורי זה היה חדרים שבה גרו הבנאים. הבנאים גרו, ואתם יודעים, הם גרים הבנאים, אז הם יושבים וכותבים על הקירות, כמו היום, כן? והם כותבים, אבל אנחנו לא ידענו בדיוק מה הם כתבו, אבל ראינו המון המון חריצים לפני. כמה זמן פתחתי את המחשב שלי וגיליתי שבדבר הזה שעברו לי לפני 10 שנים, לא הסתכלתי על זה. והנה הדבר הזה, התלמיד שלי קרא את זה וגילה לא פחות ולא יותר, אלא שזה חרוז הומר. מהאיליאדה, אתם יכולים לתאר לעצמכם? זה ממש יכול להתחרות עם השורה של ורגיליוס במצדה. והחרוז הזה שאומר... אבל הוא לא היה הראשון, מישהו קרא את זה לפניו וזה לא היה נכון, מי שהיא... כן, אבל זה לא רציתי להגיד, אבל... כן, בסדר. אבל כל פנים, הוא קרא את... הוא תיקן קריאה קודמת שהייתה לגמרי שרויה, מכיוון שהשתמשה במילה שמופיעה רק ביוונית של המאה השנייה. הוא קרא את זה מתחת ל... הבצדריום, זאת אומרת א' ב', היה שם זה כתובת על כתובת ופלימפססט כזה, כן? וריטה, את קוראת לנו את זה מיימוי... כן, את קוראת מיימוי, לנו. אבל זה לא שלם. זה מה שתמיד רציתי לשאול אותך. איך אפשר שכל מה שאני שמעתי ממך, שכדי לזכור בעל פה צריך להיות לפי המשקל האקסמטרי, והאיש הזה כתב את מה שהוא בטח זכר בעל פה, אז איך הוא יכול היה לשכוח את המילה? מלי פרונה. כי זה כבר ספרותי, זה לא... לא, אז אני חשבתי ש... על כל פנים, הוא שכח את המילה, אבל על כל פנים מה שהוא אומר זה מלמוי... אוי נונה, ערב, מלי פרונה, פוטניה מטר, יש כאן שגיאה, הוא אומר, פוטניה. על כל פנים, הוא קרא את זה, ופתאום הוא לא האמין בעצמו למראה עינה, אבל אני זוכרת שהוא צלצל ואמר לי, תגידי, זה יכול להיות, שלח לי את זה. מאוד יכול להיות שאחד הבנאים למד, כמובן, מה הם למדו בגידה א', תומרוס. זה מה שהם למדו בעל פה. והוא ישר וחרט את זה. והיום אני חושבת שזה נמצא במוזיאון ישראל, הכל אני משך זאת. זהו. תודה רבה. אני מאוד סקרן לגבי התפוצה של הכתובות, אז אני הייתי רוצה לשאול, ראינו כתובת מפלסטינה, כתובת מאסיה הקטנה, מקבילות שכנראה
אם אני מבין נכון מה שנאמר בהן, הכתובת עצמה מבקשת, כוללת את הבקשה, שהיא תוצב במקדשים בסטרפיה, לפחות בסטרפיה הזאת, כן? כלומר, היינו מצפים, למה אנחנו מצפים? אנחנו מצפים שהיסטורית היה כתובת פר מקדש בכל הסטרפיה? אז כתוב, שכתוב מילולית, כתוב המקדשים הגבוהים ביותר, המפוארים ביותר בסטרפיה. אז אני מתארת לעצמי שלא בכל כל מקדש, אלא רק במקדשים, אבל זה ברור שזה היה באותו מקום שאתה יכול לצפות שאנשים יקראו אותם או שיקריאו להם אותם. אתה יודע, תמיד יש שאלה עם הכתובות. השאלה היא כמובן על ידיעת האלף-בית, ידיעת הקרוא-כתוב בעת העתיקה, שנכתב על זה הרבה ויש על זה כל מיני דעות. אנחנו יודעים, ואפילו אצלנו במקורות היהודים, שהיו מקריאים בכיכרות העיר, באגורות, ומקריאים את הכתובות. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנשים באו ויקראו להם מה כתוב. זה ברור. אבל, ומי שיכול היה לקרות, יכול היה לקרות. לפעמים אתה מסתכל על כתובות, והאותיות הן כל כך קטנות, וזה כל כך גבוה, אתה אומר, אי אפשר היה לקרוא את זה. אבל אני מתארת לעצמי, ולא היה להם משקפות כאלה, ולא היה להם כל הדברים האלה. אז אתה שואל, איך באמת האנשים ידעו מה הטקסט? אני מתארת לעצמי שאנשים ידעו מה הטקסט כי יקריאו להם את זה. ויש עוד דבר. יכול להיות שהטקסט באמת, זה דבר, אתם יודעים, כתובות זה דבר מאוד יקר, צריך לקחת אבן, ללדש אותה, לכתוב ולשים אותה. אבל בעצם, אתם יודעים שרוב הכתובות, למזלנו הרב, עבדו. מפני ש-99% מהכתובות בעת העתיקה היו על עץ. ועל העץ הזה היו מורחים בסיד כזה לבן, ואז היו כותבים עליו, זה היה טבולה אלבטה. וזה ברור לגמרי שכל ההודעות הקיקיוניות האפימרליות, שעמדו למשל בפורום אומנו, הם היו כולם, או רשימות למשל, של מי שצריך לבוא לפני השופט. בוודאי שכל הדברים האלה היו תמיד על לוחות מעץ ובצורה כזאת. אז הכתובות האלה, ה-memorial epigraphy, הכתובות שנועדו בשביל הנצח, זה סוג אחת בלבד של כתובות. ואתם יודעים, רובם הגדול נמצא בבתי הקברות. כמו היום, רוב הכתובות בבתי הקברות, כך גם היה אז. והכתובות מבתי הקברות זה החלק האדיר של כל קורפוס של כתובות, גם אצלנו. והם לפעמים הם מאוד קצרות, אבל לפעמים יש אפיטאפים מאוד ארוכים. אז אתה יודע, אני לא יכולה לדבר אפילו על סוג אחד, יש כל כך הרבה סוגים של כתובות. אבל באופן כללי, אם הייתי צריכה לדעת, לכן אני בעצם לא אפיגרפית, אני בעצם פפירולוגית, אני דווקא אוהבת את הכתובות הקיקיוניות, שמספרות על ערכים של אישה שתובעת למשפט את זה ואת זה וכו'. וזה בכלל לא נשאר לנו בכתובות. זה נשאר בתוך ארכיונים על פפירוסים, במקומות שהאקלים שלהם הוא כמו אצלנו במדבר יהודה או במצרים וזהו. אבל בכל העולם היו כתובות כאלה, הם פשוט לא נשארו לנו. אז העדות האפיגרפית, פפירולוגית, היסטורית, מהעת העתיקה, היא כל כך חלקית וכל כך שרירותית, וכל כך אין בסיסטמה, שההיסטוריונים באמת צריכים לעשות משהו יותר מאשר לקרוא אותם, הם כל הזמן צריכים לחשוב על מה שחסר, על מה שאיננו, על מה שעבד, שזה רק מזה אפשר כמובן להתייאש לגמרי. רציתי באמת לפני לשאול אותך... לא היה לי אהבה. חנה, רציתי באמת לשאול אותך על מה שחסר, אלא אם כן אני תורא לי רק. זה... תרס לך את הכיסא, אני פשוט מסוגר מהרח. לא, לא, זה היה, שכן, תנוע, אני יכולה... אלא אם כן אני תורא, אני לא זוכר שהיה משהו על כסף, על מיסים. בכתובת אליודורוס. מוזכרים שם מיסים? נדמה לי שלא, נכון? אז השאלה שלי אליי... זה דבר היופמיסטי כל הזמן. זהו, אז את המיסים האלה צריך לקרוא בין שמות. אז יש לי כמה שאלות. קודם כל, אם אנחנו יכולים לקרוא על מיסוי של מקדשים במקורות אפיגרפיים אחרים. זאת אומרת, אם יש לנו איזשהו ידע ממקור כזה, באמת על מיסוי של מקדשים, או ש... יש לנו. כן, למשל הכתובת האחרת הזאת מ-209 לפני הספר. כל פעם שיש לך דבר שנקרא שחרור ממס, זה אומר שזה רק הרי המס. אבל יש לנו הרבה דברים של שחרור ממס. כשמשחררים מקדשים ממס, זה מפני ש... במלאכות ההלניסטיות.
אז, אבל אני, אני בכל מיני מקומות, אבל כל פנים, הרי אתה יודע שהמקדשים גם שימשו כבנקים. כן, הדברים, כן. למשל, זה מה שהם מספרים, זה לא סתם. כן, נכון? כן. זה לא סתם, הוא אומר את זה במכבים ב' שיש שם הפקדונות של יתומות, של יתומים והאלמנות, והכסף של קוביה. אז בכלל, המקדשים שימשו בעצם גם כבנקים, משום שיש לנו חסינות, אתם מבינים? יש לנו חסינות בטבע הדברים שהם מקדשים. אבל אתה תעזור לי. או על מחילה על ניסים, אני לא יכולה לחשוב ברגע זה. תובת של יבנה. כל הוויכוח של המלידורוס, שבעצם חלק מהכסף זה כסף שמגיע למלך. כן, הוא אומר שהמלך. זה לא בסדר, ושם הכניסו, כמו בימינו, כל מיני בלוקים, שכסף שמגיע למלך מגיע למקדש. כן. אבל אם כבר, את ישבת בכוונת בפינה בצד בשקט. לא, לא, אני רציתי שישמע. לא שאלה אחרת, בכל הסיפור בעצם את מדברת על סידור של האחדה של הפרוצדורות בכל המקדשים, בכל איזה סורים ופיניקיה. אז למה דווקא בירושלים היה סקנדל? בעצם אני חושב שהסיפור כאן הוא מתחיל לעניין הזה של sacred space, כמו שהיום אומרים הצעירים. כלומר, כל בטנס במיטה זה sacred space. אז הרי במיטה של ירושלים אסור להיכנס. בעצם החטא של אליודורוס הוא קודם כל בזה שהוא נכנס למקדש. באותו סיפור יש לנו על תלמי הרביעי, רק שם לא, אין מלאכים וסוסים, אבל שם הוא פשוט לא נותן לו להיכנס, והוא כועס ומחלל אותם. ואומר, אני אשלם לכם פעם. ואת מפנס שוב פעם יש לו את העניין של הכניסה למקדש, מעבר לשעות של המקדש. עכשיו, על המיסים אני פשוט, אני לא עולה בדעתי שום דבר. אבל הכל מהכניסה, ברור לי שהכניסה למקדש, אבל האמת היא שאנחנו יודעים שהיה פיקוח של המלך על המקדשים, זה ברור, זה כתוב בפירוש. לא, פיקוח, חלק, פיקוח, פיקוח, זה אנחנו יודעים מה כתובת. אבל הם לא פיקחו על הניקיון, לא, אבל לגבי המיסים. פיקחו על זה שאיך בדיוק הכספים יחדו. לא, אבל לגבי הכספים, אני פתאום... למה אתה שואל? כי א', למיסים אין זכר בכתובת, לעומת זאת השנה היא, 178, זאת אומרת השנה העשירית מאז שהרומאים הטילו קנס עצום ב-188. וגם אני בטוחה שלכן הסיבה שהוא יצא כאילו זה קוגי כסף. ואנחנו יודעים שהוא שדד מקדשים, זאת אומרת שהוא, אבל השאלה אם זה היה מוסדר באיזושהי צורה כזאת, זאת אומרת של מיסוי של מקדשים, או ש... באמת, הוא טבע לעצמו זכויות במקדשים האלה, וטבע לעצמו את הזכות להתערב ולפקח ולנהב, והגזל של הכסף היה משתנה בהיקפו, בגובה משנה לשנה, וזו הייתה שנה רעה במיוחד. כן, אבל אני באמת מבינה את השאלה שלך, ואתה בעצם, אני מסכימה איתך לחלוטין שהוא היה זקוק לכסף. עכשיו, השאלה אם שמעון הוא נגיד המקדש פקיד יהודי או ממונה על המקדש, אלא הוא פקיד סלסטי, זה מנהל שהוא לשבת שם שרואה את חשבון מטעם האוצר, ולבדוק שלא מסבלים את הסדר. אבל אני הסתכלתי בזה אתמול, אבל לא כתוב שהוא הממונה, אבל לא כתוב מטעם המלך. לא כתוב מטעם המלך, נכון. אבל כמעט ברור שהוא מטעם המלך. זה ברור. אני חושב... אני מוכיח של מנלאו. כן, כן. על כל פנים, מה שאני חושבת, אי אפשר כמובן לומר שלא, אנחנו יודעים שהיו בפירוש immunities של מקדשים ממסים. זה היו כאלה. אבל אנחנו גם יודעים שהיו בהחלט העברות של כספים ממקדשים בידי המלך. אני לא חושבת ששוד זה מה שהוא התכוון לו כשהוא כתב את זה. אבל ללא כל ספק, בשנת 100 השנה הזאת שהוא כותב, הוא היה זקוק לכסף. נראה לי ברור מאוד שהוא היה זקוק לכסף כדי לשלם את החוב שלו לרומא. ולכן זה לא מפליא שבשנה הזאת הוא מחליט לעשות איזה צעד בירוקרטי שיבטיח. בשנה הזאת, כל אחת מ-10 השנים שקדמו לה, באמת, זה קשה לי להגיד, אני רק... זו שנה שסוגרת את העשור הזה. כן, אני לא יודעת. יש לי כתובת משנה אחת ואני לא יודעת. דבר אחד אני כן יודעת, שאפילו אם נגלה את יתר סודי הכתובת, לא נמצא את מה שאתה רוצה למצוא שהוא רוצה כסף. זה ימשיך להיות באותו אופן שכדי לעשות כך וכך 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 וכך.
וזה בעצם גם, השברים החדשים לא הוסיפו שום דבר לעניין זה. אני לא חושבת שבכתובת הזאת, באיזשהו מקום היה כתוב, אנחנו רוצים כסף. אבל אני בטוחה שהיה כתוב הרבה הרבה סביב לזה. אז יש ספק שאלה, ספק הערה כללית, כי אני ממש לא מתעסקת בתקופה הזאת ולא כל כך מעניינת באמת, כן משים, לא משים, מה שמרגש אותי לגבי כתובת הילודורוס, שזה אחד הרגעים הנדירים האלה, שהמסורת הספרותית שקיבלנו מן העולם העתיק, ואנחנו, במיוחד בתקופה הזאת, אנחנו רגילים להטיל ספק ולא לגבי, פתאום נפגשת עם העדויות החומריות. זאת אומרת, כשהכתובת וספר המכבים מדברים על בעצם על אותם דברים, ואז זה אומר, כנראה, בסדר, אבל בכל זאת זה לא הכל, לא יודע, איזה פנטזיה פרועה של כל מיני, וזה מגיע להרבה מאוד דברים בעולם העתיק. אז שנים נהגו לקרוא את הרודוטוס שקרן, והיום יותר ויותר מתברר ש... זאת אומרת, לא תמיד היו לו מקורות מסוג א', אבל הוא לא שקרן, זאת אומרת, והיה לו הרבה מה לומר על המקומות שהוא מעיד עליהם. והייתה גם הכתובת הרומית הזאת, שגם ורנרק... סנטוס קונסולטום, דאנו ביזוני. אז טקיטוס מצטט את זה, ואחר כך מסעו את הכתובת. לא רק זה, אלא שטקיטוס יותר מהימן מהכתובת, למשל, דבר כזה נפלא. זה לא תמיד עובד שהכתובת מאירה עיניים, ואילו העדות הספרותית לא שווה כלום. לפעמים קוראים דברים אחרים לגמרי. ובעצם זה גם בכתובת הזאת, הרי המלך, מה שהוא אומר, זה שום אינפורמציה אי אפשר לדעת מזה. הוא רק אומר שהוא באמת, אנחנו נסיק מזה שהמלך הזה הוא... פייס, הוא גם אדוק ורק זה, אז אנחנו נחטא לאמת, כי זה לא המטרה של הכתובת הזאת. אבל זה באמת, המפגש בין הכתובות למציאות היא נפלאה. למשל, יש לנו נאום של הקיסר קלודיוס, שהתגלה גם ממש, הנאום הזה התגלה גם בעליון ההלוכות. מזמן הוא התגלה, לפני איזה 200 שנה הוא התגלה, והוא גם נמצא אצל טקיטוס, שזה בלי לפני 2,000 שנה. כשמשווים רואים את ההבדל העצום שלשניהם היה אג'נדה לגמרי שונה, האג'נדה של טקיטוס היא באמת מתוחכמת, וזאת של קלאודיוס היא מאוד אידיוטית, אבל טקיטוס הופך את זה בעצם לבשורה שכל האצולה הפרובינציאלית היא חלק מהאימפריה הרומית בתור הזהב שלה, נו באמת, זה לא מה שכתוב בכתובת הזאת, אבל ההיסטוריון הטוב משתמש בזה, אבל סיפור עוד יותר יפה, זה באמת לפני כמה שנים גילו בספרד, כתובת שהיא, אני חושבת, הכתובת הלטינית הכי ארוכה היום, מינה, 73 שורות. זה כתובת על הסנאט, החלטת הסנאט בדבר גניוס פיזו, שהיה מושל סוריה, והאשימו אותו ברצח גרמניקוס אחיין הקיסר, טיברוס. ואנחנו יודעים שהוא רשם בזה שהוא רצח את גרמניקוס וכולו וכולו. מה שכל כך מעניין, שטקיטוס ששונא את טיבריוס בעצם מספר לנו את האמת בזה שטיבריוס לא היה אחראי לרצח גרמניקוס, ואילו הסנאטוס קונסולטום הוא לגמרי מעוות ותעמולתי, ובדיוק כמו שהוא צריך להיות, הוא היה צריך להיות מוצב בכל מחנה צבא ובכל בירה. זאת אומרת, דווקא כתובת שהיית יכול לחשוב, הנה, 173 שורות בלטינית, תודה לאל, ממש אפשר לגלות את האמת? לא, אפשר לחזור לקרוא את טקיטוס, שם נמצאת האמת. וזה לא תמיד כך שהכתובות הן יותר אותנטיות ויותר נכונות מאשר הסיפורים שאנחנו קוראים בספרי ההיסטוריה. אבל מכבים ב', אני משוכנעת שהוא עדיין יש פה משהו, אבל אני לא יכולה לשים בדיוק את האצבע, אבל הסיפור עצמו הוא מאוד משונה. אבל עם הכתובת הזאת הוא דווקא מסתדר יותר טוב לדעתי. גם עם הכתובת של חפציבה. כן, אני לא יודעת אם הכתובת של חפציבה, אני תמיד חשבתי עליה בקשר לכתובת הזאת, אבל למה... מה זה הכתובת של חפציבה? הכתובת של חפציבה זה כתובת בעצם עשויה מכמה כתובות של המושל הראשון שהיה
הסלאוקי שהיה פה בארץ, אז יש כתובת מאוד ידועה שלו, הוא היה גם משה וגם כהן גדול. ואני, ומייקל בורלה ואני, כשכתבנו את זה, חשבנו שאולי כשהוא מת ברפורמה הזאת. כלומר, אנחנו לא קישרנו את זה דווקא אנחנו אמרנו, יכול להיות שהוא מת, והוא ייחד בתוכו גם את התפקיד של כהן גדול וגם של משה. ועכשיו פתאום הגיע הזמן להפריד את זה, כי הוא מת, אבל הם היו חייבים לו, כי הוא עזר להם בעצם להשיג את כהן לסיריה, לממלכה הסולאוקית, אז הם לא העיזו לגוע בתפקיד שלו. אבל הם לא אמרו שאדם אחד הוא גם כהן גדול וגם משה, אז הוא סוף סוף מת, אז בשנת 178, הגיע הזמן באמת למנות כהן גדול, או מישהו שאחראי על הקודשים, כך פירשנו את זה. אבל אני דווקא, כשקראתי את המאמר של דוב גרה, אני חושבת שהוא לא ירח ימים כל כך, נעשה סניבי כל כך, ורק במאה ושבעים לשמונה הוא נפטר. אז מה אתה חושב? תודה רבה.